לא. בריימו חוסה, מסתובב, מה עושה בסואן? לסולימן. מרים את השלשה, בריימו! זה מדויק. ובסואן מרים את הראש, באלכסון מרחוק וורקמן. בקרוב זה סגב עם הפיק אנד רול, אבל זה הולך שוב לבריימו לעוד שלשה. היי, זה סולימן. אתה יודע, ג'יימס יאנג, תסתכל, הוא מסתכל על דני פרנקו, עכשיו כבר פחות. ג'וש אורנס חוסף בגבוה, מתגלגל, אבל לא מקבל את הכדור. אמסלם דווקא כן, קצת מחליק, מסתבך, משחרר לאדם. והוא מאבד, ועכשיו זו עבירה של רז על סולימן בריימו. ובסואן מול טוקוטו, קיל פטריק לא זורק. ברח לו, אבל זה מגיע לסגת, יופי לבריימו. זה מאוד. הכל, היו שם... יש פה את בריימו. וורקמן בתוך הצבע, זה כבר סוף שעון. בריימו מרים את השלשה ומדייק. והיתרון חוזר לירושלים. פיקרון של אדמס עם בריימו, הכדור הולך לסולימן תחת הסל, משתלט עליו, מוציא החוצה לוורקמן, לאדמס, חופשי ומאושר, מחטיא ומאושר, אבל בריימו, עם הפוטבק, שוויון. אריאל. בוא. בריימו על הכדור החוזר, מול שלושה אדומים, נשאיר את זה לצ'יילן אדמס שמניח. עוד פעם אני אגיד שוויון, אז שוויון. אדמס. בריימו בצבע, או בסואן פנוי! שוויון! שוויון 65. או בסואן, מרגיש טוב עכשיו לחדור שוב כל הדרך, מגלגל טוב, יחד עם בריימו, חוזר היתרון לירושלים. איזה משחק. 11 על 11, זה המאזן של אורנס בנקודות ובריבאונדים. גם בריימו יודע להניח את הכדור הזה בתוך הטבעת, ושוויון רוטף שוויון. נותן את זה קיל פטריק, זהו בריימו. אריאל מקבל את החסימה ומעניש! אדם אריאל! וואו. ג'לן אדמס. לא זוכר מי זה היה אומר. בלוק בי ג'ו רים. כדור אצל בריימו מתחת לטבעת! איך הוא מגרד את השתיים הללו בכוח הכוח! הוא אומר, יש פה איזה פציעה, הוא הסתכל אחורה, בסוף הוא המשיך, הוא ראה איזה שחקן רץ אליו. אדמס, בכתי, בריימו מתקן, תוצאת הרבע הזה גור פתאום היא 28-12.